אנחנו קוראים בספר כתבי בעל הסולם בעמוד 479, מאמר מצווה אחת. אנחנו בכותרת דיבור, מחשבה, מעשה. ניתן לשאול שאלות באתר קבלה לעם, קבס.co.il, שאלות תבחרו, תישאלנה במהלך השיעור. ספר כתבי בעל הסולם, עמוד 479, מאמר מצווה אחת, בכותרת דיבור, מחשבה, מעשה. מצווה זה נקרא פעולה שאני מבצע אותה בהתאם למה שמבצע הבורא. שיש לי תרי"ג רצונות ואני מתקן כל רצון ורצון להידמות לבורא. בזה אני אקרא אדם, הדומה לבורא. שכל הרצונות שלי בא על מנת לקבל, אני צריך לתקן את הכוונה בא על מנת להשפיע, כדי לעבור על מנת לקבל לעל מנת להשפיע ברצונות שלי, אני קודם כל צריך להגיע לצמצום, ואחר כך לכוח השפעה או אמונה, ולפי זה אני יכול לקיים רצונות שלי בעל מנת להשפיע. בדרגה א', שאני מקיים כל התרי"ג רצונות, אלו שמתעוררים, מתרוממים, אלו שאני מזהה בדרגה הזאת הקטנה בעל מנת להשפיע. אחר כך בדרגה ב', גם כן אני סורק ככה כל הרצונות שלי בסך הכל בעל מנת להשפיע, וכך כל 125 דרגות, שכל דרגה גם כן מתחלקת לכל מיני מצבים, ובכל מצב סך הכל צריך להיות 10 ספירות שלמות, שזה תרי"ג חלקים שלו, של הפרצוף. חוץ מזה שאני צריך להגיע לתיקון הרצון שלי, הלב שלי, מעל מנת לקבל ועל מנת להשפיע ברצונות האלה, תרי"ג הרצונות, בכוונה הזאת, אומר לנו כאן בעל הסולם שאנחנו צריכים לעשות את זה במחשבה, בדיבור ובמעשה. הוא אומר כך, דיבור, מחשבה, מעשה. הוא ככה משנה. הסדר, תכף נראה. מה זה דיבור, מחשבה, מעשה? זאת אומרת, האם יש לי לתקן את הרצונות ועל מנת להשפיע גם בדיבור, במחשבה וגם במעשה? מה זה? מה זה החלקים האלו? היחס הזה, האופן הזה של העבודה? זה אני לא יודע. אבל נראה לי שתיקון של כל הרצונות שלי ועל מנת להשפיע, זהו. מה יש לנו עוד שלושת האופנים של התיקון? בוא נראה. בבקשה. כותרת דיבור, מחשבה, מעשה. העבודה, מאיזה מין שתהיה, צריכה להיכלל במחשבה, דיבור ומעשה. הנה עניין מצווה אחת, בחלקה המעשי, כבר ביארנו, שהאדם יקבל על עצמו שכל שעות הפנאי שלו יהיו מוקדשים לתועלת בריאות העולם. ועניין המחשבה הוא עיקרי במצווה זו, יותר מבמצוות המיוחדות בין אדם למקום. כי המצוות שבין אדם למקום, המעשה בעצמו מוכיח על הכוונה שהיא לשם יוצרו, כי אין שום מקום לאותו המעשה זולתו יתברך. זאת אומרת, כלפי בורא אין לי מה לעשות חוץ מהנטייה הפנימית, הכוונה שלי פנימית. מה שיש זהו מכוון עליו. אבל איך אני אז בודק אם זה באמת כך או לא? לכן להגיע לבורא אני יכול אך ורק אם אני מסדר את הדברים האלה כלפי הבריות. לכן כל העולם נעשה, וכל השבירת הכלים, והרבה אנשים, ובכלל כל הטבע והכל, סך הכל כדי שאני אהיה בטוח איך אני מכוון עצמי לבורא. אם הבורא יהיה מגולה, אני לא הייתי צריך את כל העולם. אבל אז הייתי נעול עליו, כי הכל ממנו. לכן הוא נסתר, כדי שיהיה לי אפשר
להגיע ל... על מנת להשפיע באמת, ואז אני עובד מול הבריות, שכלפיהם אני יכול להתאמץ ולראות האם זה נכון או לא נכון, ועל מנת לקבל, על מנת להשפיע זה. כן. אבל באותם שבין אדם לחברו, אשר מוצדקים מתוך עצמם, מתוך המצפון האנושי המחייב לעשותם. ואולם, אם יעשה אותם מנקודת השקפה זו, ודאי שלא עשה כלום. זאת אומרת, שהמעשים לא יביאו לידי קרבת השם יתברך, ולידי עבודה לשמה ממש. על כן, צריך כל אחד ואחד לחשוב במחשבתו, שעושה כל אלה רק בשביל לעשות נחת רוח ליוצרו, ולהידמות לדרכיו, מה הוא רחום, אף אני רחום, מה הוא משפיע תמיד טובות, אף אני כן, וכו'. ודימוי הזה, בצירוף עם המעשים הטובים, יקרבו להשם יתברך, באופן שיושווה צורתו לרוחניות וקדושה, ויהפך כחומר חותם, ויוכשר לקבלת השפע העליונה האמיתית. בעניין הזה... זאת אומרת, אנחנו כן מסוגלים לעשות פעולות עם הקרובים, חברים, הכוונה, כן? עם החברה שלנו, אחד לשני, ופעולות האלו הן מגיעות לבורא. הן מגיעות לבורא, אם אנחנו מכוונים אותם כך נכון. זה מובן? עוד הפעם. שוב. אבל באותם שבין אדם לחברו, אשר מוצדקים מתוך עצמם. שאני עושה לו טוב, אז גם לי יהיה טוב, גם לא יהיה טוב, גם לכולם יהיה טוב. כן? מתוך המצפון האנושי המחייב לעשותם, ואולם, אם יעשה אותם מנקודת השקפה זו, ודאי שלא עשה כלום. זאת אומרת, שהמעשים לא יביאוהו לידי קרבת השם יתברך, ולידי עבודה לשמה ממש. זאת אומרת, יפה נפש אם אנחנו נהיה, אנחנו בזה לא נגיע לשום דבר נכון. זה יהיה נגד מחשבת הבריאה. שאנחנו חייבים להתקרף ולדבק בבורא, ולכן כל המעשים שלנו האלה הביאו אותנו רק לארס גדול. עד כמה? זה כמו בעל הסולם כותב על הרוסיה, כן? שרצו לעשות את הקומוניזם הזה ללא בורא וכן הלאה. זאת אומרת, לעשות דברים טובים איש לרעהו, ללא מטרה הנכונה שבאותו מעשה הוא חייב גם כן לכוון, זה... פעולות לא טובות, יותר טוב לא לעשות זאת. זאת אומרת, אנחנו יכולים לראות הרבה ארגונים בעולם שהם עושים כל מיני דברים טובים זה לזה, עוזרים כאילו לכל מיני אנשים, כן, הם ממש מצילים אותם מרעב, ממחלות, מכל מיני מגפות, מכל דבר, כלום לא עוזר. אלה זה רק, ואנחנו רואים את זה במו עינינו, שה... הרעב, הכאב, המחלות, כל מיני דברים עוד מתרבים יותר ויותר. איך זה יכול להיות בעולם שהוא ממש לא יודע מה לעשות עם השפע? כן? עכשיו אני קורא מה שקורה עם הרוסים, כן? הם הפסיקו לקבל פירות, ירקות, שם כל מיני דברי חלב, בשר, בכלל. כל המזון הפסיקו לקבל מאירופה. יש להם שם, בגלל אוקראינה, יש להם חילוקי דעות, סנקציות, כן. אז אירופה עכשיו היא חונקת את עצמה בזה, אין להם מה לעשות. מה היא תעשה? זה מיליוני טונות של כל מיני דברים, וזה דברים טובים, זה מאירופה, כן? שמיוצר עבור רוסיה לפי ה... הסכמים והכל, ועכשיו אתם רואים מה שקורה. זאת אומרת,
כל הדברים, הם לא, וככה זה יהיה עם כל הדברים, וכמה יש ארגונים שהם ממש אוספים כסף ושולחים לאפריקה ולזה ולזה, כבר יש מלא מחקרים על זה שזה גורם דווקא לקלקול. לקלקול. ואתם יכולים להגיד, איך, איך זה? אני מביא לאדם מזון שהוא בלי זה מת. איך זה מביא לו, אותו לקלקול? זה, זה, זה נגד היגיון. הוא לא רוצה לעבוד. לא צריך לעבוד? היום בעולם שלנו, מי שלא עובד, צריכים לשלם לו כסף שלא, שלא יעבוד. כי אין עבודה לכולם. לא צריך כבר. כמה פעם חשבנו שזה... לא, זהו. אלה, מה הבעיה? יותר ויותר מתברר העניין שזה לא מכוון להגיע לבורא. להשפיע נחת רוח לו. וכן הלאה. אם אין בזה כוונה הנכונה בסיום המשפט, זה לא יתקיים נכון. וזה בכל דבר. זה בכל דבר. גם כן במלחמה שלנו, הנוכחית, בהפצה שלנו, בכל הפעולות שאנחנו עושים. אם אנחנו לא מתכוונים שבזה, על ידי זה, אנחנו מגיעים, מתקרבים לדבקות, וזה לא סתם מילים, אלא מתכננים את הצעדים האלו, לא יגמר בטוב. יש לכם משהו בזה? בבקשה. כן, יש את הדוגמה על רוסיה שדיברנו עליה, זה במאמר השלום, אז הוא אומר בעל הסולם שחטא אחד חטאה האומה הזאת, הרוסית, והשם יתברך לא יסלח להם. והוא, כי כל העבודה הזאת, היקרה והנישאה, שהוא ההשפעה לזולתו, שהחלו לעבוד בה, צריכה שתהיה לשם השם יתברך, ולא לשם האנושיות. ומתוך שעושים עבודתם שלא לשמו יתברך, לפיכך אין להם זכות קיום מצד הטבע. ואחרי זה בהמשך הוא אומר שמצד התבונה הניסיונית ומתוך ההיסטוריה המעשית המתרקמת לעינינו, אשר אין תרופה לאנושיות בשום פנים שבעולם זולת אם יקבלו על עצמם מצוות ההשגחה, שהוא השפעה לזולתו כדי לעשות נחת רוח להשם. טוב, ברור, כן? מה קרה לך? פה אני יושב וראינו חדשות כלכלה. ואומרים שבעוד 20 שנה הציבור בעולם מזדקן יותר ויותר, בגלל התרופות כנראה מחזיקים ומתבגרים יותר. יש יותר מתבגרים מה שהיה עד היום. כן. עכשיו, אתה אומר שצריך תיקון, שצריך תיקון ולא תיקון, כן תיקון. איך? והצעירים אומרים, לא יהיה פנסיות לשם האנשים. כן. אתה אומר, לא צריך לעבוד, לא יהיה עבודה. כן. איפה אתה תשאר אפילו לצעירים לא יהיה מקום עבודה. אז יפה, איפה אתה תשאר אותם סכנים, איך תחזיק אותם, לא יהיה סיעוד. מי אלו הצעירים המטומטמים, ממש המטומטמים, שצועקים שלא יהיה מי שיעבוד? אם כבר היום אנחנו לא צריכים שמישהו יעבוד, אם כבר היום 90% מהאנושות, אם לא תעבוד זה יהיה רק טוב. אתה מבין את זה או לא? לא, אז תבדוק כל המחקרים מה שאומרים ותראה. אם 90% מהאנושות לא היו עובדים, העולם היה הרבה יותר נקי, יותר יפה, ביגוד ומזון היה לכולם, אל תדאג, וגם כן דיור, הכל. כל הדברים ההכרחיים לכולם, ב-10% מאכלוסיית העולם, אם אתה בונה, כך יהיה. כך יהיה. אדם יהיה ממש אפילו פחות מזה. אני חושב שאם הטכנולוגיות החדשות, אם היינו נותנים להם דרך להיכנס לתעשייה, 2-3% נראה לי, אנשים שצריכים בכלל להיות עסוקים בזה. לא יותר. אנחנו לא מבינים איזה יכולות ישנם עכשיו, מה אנחנו גילינו דרך ביולוגיה, דרך גנטיקה, דרך כל מה שאתה רוצה. אתה יכול לעשות, זה בכלל, אנחנו לא מבינים איזה מהפכה כבר נמצאת
אצלנו, רק, לא, רק שלא משחררים אותה. לא משחררים, כי העולם הוא... מה נעשה עם זה? אם כמה בריונים, תראה מה שהם עושים שם בפריז, או באיזה... בברלין, או באיזה מקומות, כן, שם 100 בריונים מה שעושים. מה יהיו לך אם כאלה יהיו מיליון, או כמה מיליונים? אתה לא יכול את זה לעשות. אתה חייב לתת חינוך, אתה חייב לטפל בהם, אתה צריך לבנות מערכות כאלו לאותם 99 אנשים, 99% האנשים שלא יעבדו, אתה חייב להסיק אותם. מה, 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 מה יצא מהם? מה מזה שהוא יישב בבית? זה יצא בהמה כזאת שהוא השתגע. טוב שאתה בינתיים מריל אותו בסמים, נותן לו את העלים האלה. אבל, נו כן, מה? מריחואנה, כן. מה, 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 מה יהיה אחר כך? צריכים, כמה צריכים אנשים גם לטפל בכאלו שהם, עד שהם מתים, עד שהם זהו? זה, זה... טוב שאתה מצליח עכשיו לשבור את הנישואין שלא רוצים להתחתן, לא רוצים להביא ילדים, אבל בכמה זה? בכל זאת חושבים שתוך 50 שנה אנחנו מגיעים ל-9 מיליארד. זה גם כן טוב שזה עם תוך 50 שנה. תוך 100 שנה אנחנו הגענו ממיליארד ל-7 מיליארד. תוך 100 שנה. אדוני, זה... למרות מלחמות, המלחמות. שתי מלחמות עולם שהיו. ומה יהיה כאן? אז אפילו, זאת אומרת, יש לנו בעיה בהתארגנות. סך הכל. אבל העולם, לפי מה שהגענו אנחנו, על ידי מדע, יכול להיות גן עדן ממש. רק בשביל שיהיה גן עדן, אתה צריך או שהם יהיו כאלה מטומטמים, כן? שככה הלכו כמו בגן עדן מלאכים זומבים, כן? או ש או שהם יהיו חכמים שיהיה להם רוח ו, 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 והשכלה והבנה מה שהם עושים, שיש להם עבודה, שאדם מרגיש שהוא חי ומבצע פעולות במציאות, ביקום שבו תלויים העולמות, והוא עושה את זה יחד עם כולם, והם עושים עבודה, עבודה בזה שמשענים את הבריאה. או, זה משהו אחר. אז אתה צריך להכין אותם לזה. אתה, אתה. כן, ודאי לא על ידי ארגון שלך, אלא על ידי ארגון שלנו. כן. אומרים, 5% מהעון האנושי, מהעון העולם, נמצא בידי 5%. אז זה לא חשוב. לא, רגע. איך עכשיו תשלם את המודעות? עכשיו, 50% תוצרת לזורק. אני לא מדבר על איך לעשות. זה לשנות המודעות של אנשים. אני לא מדבר על זה, זה אנחנו יודעים איך לעשות. אל תביא לנו בעיות האלו, שיש לך שם, עוד נמצא באחוז אחד מהאנושות. נו, אז מה? ואחרים לא. טוב מאוד שלא, לא מגיע להם. אין. האלו חולים, מיליוני אנשים חולים, ואלו בריאים, וזה ככה וזה ככה. אתה, אז למה יש לך תרומת על מה שקורה? יש לך בידיים המאור המחזיר למוטף, דבר היחידי, כוח היחידי, שיכול לסדר את הכל. תמשוך אותו ותעשה. מה אתה מביא כל מיני צרות? אתה עוד לא יודע איזה צרות ישנם שאתה לא יודע. אני לא רוצה לקרוא על זה. אני מזמן שאני רואה דברים כאלה, אני עובר לי את זה אדיש. כי יש לעסוק רק המאור המחזיר למוטב. הוא יברר לך איפה רע ואיפה טוב, ואיך הוא מסדר את זה, הוא יראה לך איך שהוא מסדר את זה, ולא שאתה צריך בזה לעסוק. מה אתה מסביר לי שכל העון של העולם נמצא ב5% של האוכלוסייה, או ב1%? מה אתה רוצה להראות לי בזה? שצריכים מהפכה לעשות? עוד אחד? כן, אני מבין. כי למה לא? כן? כי אתה לא נמצא בתוך האחוז הזה. אז כן, זה ברור לי. עזבו, באמת. לא, זה...
אם שומע, אם אתה שומע על האמצעי היחידי שיכול לעשות דברים הנכונים הטובים, וכל היתר רק אם יגרמו לי יותר רע, ואנחנו רואים שככה זה, העולם מתגלגל. אז מה יש לה, אין על מה לשאול, רק על דבר אחד, איך אנחנו מושכים המאור הזה לכולם, בשווה, במקסימום אינטנסיביות, בכמה שאפשר, במה זה תלוי, איפה כאן המעמד שלנו שצריך להיות, זה הכל. תראה מה שיש לך באוקראינה, תראה לנו בישראל, תראה מה שיש לנו בכל מקום שבעולם, איך שוחטים עכשיו אנשים בעיראק, איך הבולה הזאת, כן, המגיף הזה נמצא, אבולה, כן, איך זה, הוא התפשט, הוא התפשט, אין שום בעיה, זה כמו עץ, אין שום בעיה, התפשט בכל העולם, יש כאלה דברים, יש כאלה חיידקים שאתה עוד לא יודע, נו, וכמה יש שהכינו אותם בתוך מעבדות, לבני אדם. לכן רק המאור המחזיר למוטף, הוא יסדר את הכל, ינטרל את הרע ויביא טוב. ועליו אנחנו צריכים לדבר בלבד. כן. בוקר טוב רב, חברים יקרים וכלי עולמי. יש לי פה שאלה ונחזור קצת למאמר ברשותך. כן. נעזוב את הכסף ואת ה... נתמקד בנושא של המאמר. נו, נו. לפי כן. מה שאני קורא פה בכותרת הזאת, לפי מה שקראנו, דיבור, מחשבה ומעשה, אני מבין שזה מדובר בעולם שלנו, בעולם הגשמי, כי ברוחניות הכוונה והמעשה זה האינוח. אז איפה בדיוק אנחנו נמצאים פה במאמר הזה? הוא אומר לך שבמעשים אתה צריך לבדוק האם המעשים שלך שאתה עושה הם כולם מלווים בכוונה, שסיום הכוונה היא ולעשות נחת רוח לבורא. ועכשיו הוא דובר עניין הדיבור, הוא אומר, ממשיך, ועניין הדיבור הוא התפילה בפה בעת העבודה. נו, בפה אתה יכול לפתוח פה, יכול לא לפתוח פה, ובאיזה לשון ובמה, זה לא חשוב, זה התפילה, כן? לכן הוא קורא לזה דיבור בגרשיים, כן? זהו. ובזמנים קבועים שיזכו השם יתברך, שיזכה השם יתברך להפוך לבו, מלקבל להשפיע, כן, להגות בתורה או בעניינים המובעים לידי זה. טוב, הוא כותב את זה בקיצור, כי כותב את זה בעצמו, כדי לעשות אחר כך מזה אולי מאמר ארוך, לא הספיק, אבל נותן לך כמה נקודות כאן, כן? זאת אומרת, דיבור, מחשבה, מעשה, שבכל שלושתם, זאת אומרת, זה מה שאתה עושה בעצם, בצורה חיצונית. דיבור, מחשבה ומעשה, בידיים, כן? אז בכל הדברים האלה שאתה עסוק, תצרף לזה כוונה שדרך כל הדברים האלה ודרך עשיית נחת רוח לבריות, אתה מגיע לעשיית נחת רוח לבורא. ואז כל המעשים שלך, לא חשוב במה שהם יהיו, בכל הקומה שלך, ובאיזה צורה שיהיו, הם יהיו להצלחה. זאת אומרת שהדיבור והמעשה בעולם הזה? כן, בעולם הזה הוא אומר לך, כן. וגם תראה מה שהוא כתב לך על המעשה. שדרך אנשים שאתה פועל ומפעיל אותם ויחד איתם, כן. זאת אומרת זה הפרוזדור לעולם הבא, כאילו המעבר כן, הזה. כן, ודאי. טוב, תודה. אבל הכל תלוי בכוונה. כן, יעקב. ישראל מתחילת הלחימה העבירה לעזה 5,000 טון מזון, מים. סך הכל? סך, אולי יותר, אני לא יודע. ככה שמעתי. נראה לי שהרבה יותר. קודם כל אנחנו כל הזמן... 500,000 טון. זה משהו דומה לאמת. אנחנו רואים ככל שהטונות עולים, היחס של העולם כלפי ישראל גם עולה. בצורה שלילית. לא, זה לא שייך אחד לשני. זה בכלל לא מתחשבים. אז הם מקבלת כסף מקטר, והישראל מוכר להם מזון. תמורת הכסף מקטר. מה יעשו החקלאים שלנו אם לא ימכרו? אז, אבל זה מראה, זה, זה גם... לא שייך לא אחד לשני. זה לא שייך אחד לשני. אם לא, הייתה לא. כוונה אחרת... אתה יכול להגיד, תפתחו שם בית חולים,
ליד ממש ליד הקיר הזה כן ליד הגבול כן מעבר ארז כן שם יש כן ומה שמעניין אפילו באותו בית חולים פתחו אפילו מחלקת נשים זאת אומרת למי שרוצה ללדת או משהו כזה זאת אומרת ממש זה לא סתם לפצועים כן אני חושב שכל הדברים האלה הם נכונים מאוד הם נכונים מאוד קודם כל אני גם כן לא מבין למה אנחנו לא צריכים לתת להם לאכול ולשתות אין להם גם כן מים דרך אגב הם בזבזו מאוד את הבארות האלה מה שהיו שם הם כולם כבר עם מי ים מלוכים ככה בתפרת התקרקעית זה מגיע מהים אם אתה משתמש לא נכון אבל אני לא חושב שאנחנו לא צריכים אנחנו חייבים להם אתה יודע למה? כי אנחנו אשמים בזה מה שקורה פשוט מאוד אם הייתה לנו כוונה נכונה ותיקון העולם כבר היה מתקרב ומגיע לפי מה שהוא צריך להיות אז לא היה שום מבצע איזה מבצע אנחנו צריכים ממש להכיל אותם אנחנו צריכים, אנחנו חייבים זה שאנחנו עושים בעל כורחו מה שנקרא כן? גם לאגדה וגם לשם זה בגלל שאנחנו חייבים אנחנו צריכים לתקן את היחסים האלו דרך חיבור בינינו אני לא חושב שאנחנו עושים כאן איזה מצווה גדולה איזה חסד איזה חסד, אתה גרמת לזה, אני אומר ברצינות. ואני לא בוגד בעם ובמדינה. אני אומר מתוך עבודת השם שאנחנו צריכים לעשות, ואנחנו אחראים על כל העולם. אם אתה תרגיש שאתה השם בזה שהורגים שם אנשים עכשיו בעיראק, וחותקים להם ראש ומה נעשה שם בכל מקום שבעולם אתה צריך להסכים עם אנטישמים אתה צריך להסכים איתם רק לא במעשה שהם רוצים לבוא ולהרוג אותך כן? אבל בזה שמאשימים אותנו מאשימים נכון שאנחנו רק אנחנו בעלי בחירה בעולם ורק אצלנו זה המפתח לאושר של העולם. מה לעשות? אז לכן טענות האלו שאנחנו מכילים את עזה, ודאי שכן, צריכים אנחנו את זה לעשות. ואנחנו צריכים כך להתייחס. אני אומר לך, למרות שאתה שונא את החמאס, אני לא מדבר על ה... על האוכלוסייה שגרה שם, מסכנים. 1.5 מיליון, כמה יש שם אנשים. אלא על החמאס עצמו, ששם זה כמה מאות, זה לא הרבה. 20,000-30,000 שם סך הכל, רק הם חזקים ועבריינים כאלה. גם כלפיהם אסור לך להיות בשנאה. כי אתה מעורר אותם בצורה כזאת. אתה עושה אותם כאלה רעים. אתה מבין, זו צורה הפוכה, שמסתכלים אם אתה מקבל בחשבון שרק אתה גורם למה שקורה. כן. איך אפשר להגיע לכזו הרגשת אחריות? לחנך את העם, להביא אותו לנקודה שהוא מרגיש שהוא אחראי, זה מדהים. אל תספר בצורה כזאת כמו שאני אומר לך מיד, אבל לאט לאט אנחנו צריכים להגיע למצב שאנחנו נרגיש את זה, לא נשמע, לא נסכים. זה הרבה יותר. נרגיש שזה כך. זה נקרא לקבל שרביט מהבורא, ולהתחיל נכון לנהל את העניין. אך איך אתה יכול להיות בחיבור עמו, אם אתה לא מסתכל ככה לעולם? תגיד לי. הרי מה שקורה זה מעורר האור העליון. No. אז יש לך, אם יש לך תביעה לכל אחד שיהיה לך חוץ ממך
כן? ולא לעצמך, זה תביעה לבורא. אם אני מאשים מישהו, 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 חוץ מעצמי, זה אני הולך לתבוע אותו. רצית משהו לשאול עלינו? כן, בבקשה. יש בסיפור של התורה על מה שקרה במצרים, פרעה וזה, אז כתוב כי אני הכבדתי את ליבו. שכל פעם הבורא אומר למשה, תלך, אני הכבדתי את ליבו, אני הכבדתי את ליבו, אני הכבדתי את ליבו. עכשיו, בהקשר של החמאס וכן הלאה, איך אפשר להסביר את התהליך הזה של כי אני הכבדתי את ליבו לציבור בישראל, שנבין את המערכה, מה בדיוק מתרחש בכל ההלוך חזור הזה בחודשים האחרונים? אני קצת במחשבות אחרות, גם כן לא על זה שקוראים, אבל במחשבות קצת אחרות, חכה. איך להסביר את זה לציבור בישראל? קודם צריכים לעשות איזה הקדמה שאין עוד מלבדו, שהכל מה שמסובב מלמעלה זה בא לנו מכוח עליון שאין עוד מלבדו, ומה שקורה זה גם כן טוב ומיטיב. ולמה זה קורה לנו כל כך רע? כל הרע קורה מפני שאנחנו אחראים על העולם. איך הטוב הזה שמגיע יתקבל בכלים שלנו, ואנחנו לא מכינים את הכלים שלנו, הרצונות שלנו, של כל האנושות, בהשתוות הצורה למה שמגיע מלמעלה. מלמעלה מגיע האור, מתקתק בדיוק שעון ומפריש את האור עוד קצת ועוד קצת ועוד קצת, כל רגע ורגע יותר ויותר ויותר, עד 6,000 שנה, עד גמר התיקון. ואנחנו אחראים מכל העולם לקבל אותו כטוב, כשפע, כשפע רב, שימלא את אותנו בכל דרגה, בכל רגע, במשהו, בגן עדן. ברגע הבא, שוב יהיה הכבדת הלב. כן? ואני בועל פרעה כי הכבדתי את ליבו. כן? אבל שוב ושוב ושוב, כל פעם, מצד אחד הכבדת הלב, מצד שני מתקנים את הלב ומקבלים בלב המתוקן את השפע. כך אנחנו צריכים כל פעם לעשות. זה מה שנעשה שם. כן? שמכות בסופו של דבר לא עוברים על ישראל, אלא עוברים על המצרים ועל פרעה. כן? עשית רחרה בולעת אותם בחזרה. אבל זה חייב להיות כך. אחר כך זה יחל בלה ויקיינה. אבל זה מה שאנחנו צריכים לעשות, ואנחנו אחראים על כל העולם. אין אף אחד בחירה חופשית חוץ מאיתנו. אנחנו יוצאי בבל, ברחנו מהבבל. אנחנו סידרנו את עצמנו כעם המחובר בינינו ולבורא. אנחנו סידרנו את עצמנו כמעבר בין בורא לכל העולם. אז אנחנו צריכים להיות אור לכל העולם, ולהביא להם שיטת התיקון, כך שכל מה שמתגלה בכל רגע רגע, יתגלה כממש כגן עדן עלי אדמות. ואנחנו לא עושים זאת. אז אנחנו מסתכלים על מה שקורה, ואנחנו צריכים להבין שזה חסדים, שבורא עדיין משחק איתנו כך, שמפחיד אותנו, ורק מפחיד מרחוק. 1,500 טילים נופלים על ארץ ישראל, מה הם עושים? איפה חס ושלום הרוגים, פצועים, נזקים גדולים? כן, אין דבר כזה. טיל נופל ליד מחלי הדלק בתחנת דלק,
לא מתפוצץ מה שהוא קורה שם. כן? אישה יוצאת עם התינוק מהבית, הטיל פוגע בבית. כל מיני קלדרים, זה לא מקרה אחד או שניים. זה תראה איזה כמויות, איזה דברים. הבעיה היא שזה לא מעורר את האנשים. זה מרגיע אותם. זה צריך לעורר אותם. תראו מה שהיינו יכולים לחטוף. ושום דבר לא קורה. אז בוא אנחנו נרגיש כאילו שאנחנו חוטפים את המכה הזאת, מצד אחד ומצד שני, עד כמה שהבורא שומר עלינו, כדי שאנחנו נתקרב עליו, שיהיה לנו כוח לזה, שנתקרב מטוב. העם נעשה אדיש. תגיד לי מה לעשות הלאה? נו, יושב בשמיים, מה יעשה? לכן אנחנו, אני מדבר עליכם, כן? כי מבינים את זה, כי שומעים את זה, בעלי בחירה, חייבים לצאת וחייבים לעשות משהו עם העם הזה כמה שאפשר. כמה שאפשר, להגדיר לו את העניין הזה, שעלינו להשתנות. בחיבור בינינו, אנחנו גורמים חיבור בכל העולם. אנחנו לא צריכים ללכת לחמאס ולהפיץ בינו חוכמת הקבלה או חוכמת החיבור. אם אנחנו נעשה זאת, זה יתפשט לכל העולם. בזה אנחנו משפיעים על כל העולם. אתם רוצים שהם יתחברו פתאום, כן? באיזה מלזיה, לא חשוב באיפה. תתחברו כאן, אתם תראו שזה קורה שם. אני אומר בכל הרצינות, רק אנחנו צריכים את זה כאן לעשות. וזה מתחיל מהמרכז הקבוצה ובמעגלים שמתפשט הלאה. ואתם תראו איך שנרגע הכל בעולם ככה, כאילו גל כזה בא ומרגיע את הכל. ואז כולם מסתכלים על ישראל וסוף סוף אומרים, מה הם יכולים לעשות טוב? ומה שקודם זה אנחנו הרגשנו נכון שיוצא מהם רע, ולכן היינו בשנאה אליהם, ועכשיו באהבה בוא נעזור להם הלאה, ייקחו אותם על כתפיים, נעביר אותם לכל מה שהם ירצו. אם יש להם כוונה כזאת, אנחנו איתם. זה מה שצריך לקרות. אבל אנחנו המפתח. נו, מה יש עוד להגיד? לא, זהו. טוב. כן. אפשר עוד לשאול למאמר? כן. אם אני מבין נכון, אז מעשים טובים שהוא מדבר עליהם פה זה איזשהו איזון נכון בין פנימיות לחיצוניות. אני לא יודע. לא. הוא אומר פשוט, יחס יפה לחברים, כדי להביא אותם יחד איתך לדבר טוב, שזה דבקות בבורא, לפי השתוות הצורה, זה אם אתה עושה, גמרנו. לא, אין לך יותר על מה לדאוג בחיים. זה נקרא מעשים טובים. כן, רק זה. במה אתה משפיע לזולת? תן לבחור הזה. כבוד הרב, אני שומע שכל הזמן אנחנו מדברים על העניין שעם ישראל זה תלוי רק בו, מה שקורה בעולם זה רק בעם ישראל. איך אנחנו מגיעים למצב שעם ישראל יגיע לחיבור אמיתי, אבל לא רק במחנה מסוים, אלא כללי של כל עם ישראל, לזה אנחנו שואפים. דתיים, חילונים, כל ה... איך אנחנו מגיעים לגאולה הזאת? על ידי המאור המחזיר למוטב. אבל... שאתה תעשה את זה, אתה פתאום תגלה איפה אתה חי. גר. איפה אתה גר? באיזה מקום? ברמת גן. רמת גן. כן. אז אתה תראה פתאום שרמת גן כולו מתחיל להתחבר. פתאום יוצאים כל היקים האלה לרחוב,
כן, מי שם ברמת גן? עיראקים, עיראקים, כן? כן. עם הפיג'מות שלהם. כן. כן. עם הפיג'מות. כן. יוצאים לרחוב, ומתחילים להתחבר ביניהם, ולא רק ביניהם, מוכנים אפילו לקבל תיבנים ומרוקאים, ככה, איך כולם, אפילו אשכנזים. זהו. כן. אבל צדיק נופל וקם 1,000 פעם ביום. נו, אז מה? אם אני אתקן את עצמי, אני בעצם מתקן את כל העולם. אבל אני שומע ממך שאת הדתיים כביכול צריך לשים בצד. לא, לא אני יכולים... אומר שיש יש, יש חלקי העם שאתה יכול להשפיע עליהם בצורה ישירה. יש חלקי העם שאתה לא יכול להשפיע עליהם בצורה ישירה, כי אין לך כוח, אין לך ביד משהו להשלים אותם. יש להם אמונה, יש להם לימוד, יש להם תורה, יש להם מנהיגים, הם בטוחים שהם עושים נכון. חסרה להם כוונה. אתה לא יכול דרך כל מה שיש להם לבוא אליהם ולהסביר שחסרה להם כוונה. לא, לא, לא מסוגל. תאמין לי בינתיים, אחר כך אתה תרגיש שזה נכון. לא רק תבין, אלא תרגיש שזה נכון. ויבוא הזמן שהם יבינו וירגישו שחסרה להם כוונה אמיתית, ואז ישתפרו ויתקרבו לזה. זה יבוא. אבל גם כן זה יבוא על ידי זה שאתה תעבוד עם החילונים. טוב, כן, תן שם לבחור הזה. שאלה, קודם כל, איזה כוונה בסיסית צריך היום ללמד אדם מישראל שהוא לצרף למעשה? מה הכוונה הבסיסית? המאמר הזה מדבר על מעשים שצריך לצרף להם כוונה. אז מה הכוונה? ללמד או להיות במעגלים? לא יודע להיות במעגלים. הרבה אנשים מספרים על מעשים טובים שהם עושים. איזה כוונה הם צריכים לצרף לזה? רק חיבור. רק חיבור תמידי. ושדווקא חיבור בינינו, הוא יכול להיות דוגמה לכל העולם, וזה מה שדורשים מאיתנו אומות העולם. הם דורשים מאיתנו חיבור. בינתיים עזוב את הבורא, ככה אתה תתכוון לזה. אבל אל תגיד להם את זה, כי על ידי זה אתה יכול להרחיק אותם. אתה כראש כלפיהם שהם גוף. ישראל נקרא לי ראש. אתה תהיה עם הכוונה שאתה מחובר עם הבורא, גם כן דרך הקבוצה וכן הלאה, אבל להם אתה מסביר רק דבר אחד, הם בשבילך כלפיך עכשיו כמו אומות העולם כלפי ישראל, שיחזיקו אותך על הכתפיים, שיתחברו אליך. זה העיקר. לכן אם אתה יוצא לציבור הרחב, אתה צריך להסביר להם, חבר'ה, בוא נבדוק שהחיבור זה פותר לנו כל הבעיות, ובוא לא נשכח את זה ונשתוקק לזה בכל החיים. גם עם המבצע הזאת הצבאית וגם בלעדיה. שאנחנו לא נשכח את זה, שלא יבואו אלינו עוד, אנחנו רוצים שזאת תהיה מלחמה האחרונה, רק בצורה כזאת. שאם אנחנו נהיה מחוברים. אם אנחנו נשמור על החיבור, לפחות כמו שאנחנו השגנו אותו מדי פעם במבצע הזה, כן? במבצע הזאת. לא תהיה יותר מבצע. לא תהיה. נמשיך רק בחיים שאנחנו נעשים שוב פשעי עורף, שבא אלינו שוב הכבדת הלב וריחוק זה מזה. אם אנחנו נחזיק, לא יהיה יותר שום דבר. אף פעם. אתה יכול לזרוק כל הכיפת הברזל הזה לים. אתה לא צריך אותם. ממש. או, תרם, כן. בטח הוא היה בתרגום, כן? רב, je parle avec ma belle-mère et elle me disait que grâce à cause de ces bombes qui arrivent, tu découvres tes voisins et maintenant des gens avec qui tu parlais, tu n'as jamais parlé dans le même immeuble parce que vous êtes dans le même shelter, vous commencez à discuter ensemble. דיברתי עם חמתי והיא סיפרה לי שבזכות המלחמה היא התחילה להכיר יותר את השכנים, לדבר איתם ביחד נמצאים במקלט וככה נוצרת איזה עבירה כזאת.
Donc on est arrivé au fait que non, je lui ai expliqué qu'il est temps de ramener la sagesse de la Kabbale, cette grande sagesse que on a en Israël, et que c'est ça qui peut nous aider. Mais elle m'a posé la question, et bon, ok, mais maintenant c'est quoi la prochaine action? התחלתי לדבר איתה על חוכמת הקבלה, ושזה השלב הבא, אז היא שאלה בעצם מה הצעד הבא אחרי זה, מה הצעד אחד הבא? צעד הבא? זאת אומרת, מצידה? Oui, ok, les gens acceptent que, ok, on doit ramener la sagesse de la Kabbale, mais ensuite, qu'est-ce qu'on fait alors? Qu'est-ce que les gens doivent faire? נגיד שאנחנו מסכימים שהצעד הבא זה חוכמת הקבלה, אז מה... ממש לא, לא חוכמת הקבלה. היא צריכה להשתדל עם כל השכנים, עם מי שהיא נפגשת, לשמור על הקשר יפה ונכון, ולראות להם שחיבור הוא בעצם מציל את עם ישראל. זה לא, לא יותר מזה. מספיק את זה. אמנם שהיא יודעת שזה כדי שאנחנו נעורר את הכוח העליון על ידי חיבור שלנו, הכוונה היא נמצאת אצלנו. אצלם מספיק אם הם חושבים רק על החיבור בינתיים. זה שלב א'. בשלב ב', לאט לאט, מתוך זה שהם נמצאים שקועים כבר באיזה חיבור ביניהם, אנחנו יכולים לפתוח להם מה זה נקרא המערכת הכללית. שאנחנו נמצאים בהשתוות הצורה עם הטבע, שהטבע כולו עגול, שהכוח עליון שמחזיק את כל המציאות הוא אחד, ולכן אנחנו צריכים לקבל גם כן מבנה של אחד, כל האנושות. אבל אנחנו קודם כל, מאיפה יש לנו את זה? מזה שיצאנו, מהבבל וכן הלאה. ולכן אנחנו שנואים על כולם, כי אנחנו לא מביאים את השיטה הזאת, החיבור ושלווה לכל העולם. זה, ולאט לאט כך בהדרגה אנחנו נסביר. תנסה בעצמך, ממה שאנחנו דיברנו, לעשות סדר איך אנחנו יוצאים לעם בהדרגה ומסבירים לו את הדברים האלה. במיוחד אני רוצה להגיד את זה, שאנחנו עובדים עכשיו, מכינים עכשיו פעולה מאוד מיוחדת באילת. שם, כמו שאתם מכירים, סוצ'י. כן, או סמוגלנקה, או עוד כאלה כמה מקומות שלנו בעולם, שאנשים, שקבוצות שלנו התארגנו במקומות הנופש, שבאים לשם אנשים לנוח, כן, לחופש, אז עובדים קבוצות שלנו, והם מעבירים שם תורת החיבור, נגיד, חוכמת החיבור. כן? ולכן אנחנו מתחילים, מכינים את עצמנו עכשיו למבצע כזאת, לעשות את זה כמו בסוצ'י, גם באילת. ולכן בסביבות החמישי, שביעי בספטמבר, אנחנו נתחיל את המבצע הזה. שם אנחנו נזכור כל כמו שצריך, שם... בית, מקום, קבוצת אילת, ודאי שהיא תהיה בזה, וגם כן ערבה ועוד כל מיני מקומות. אנחנו מצפים מאוד שחברים שלנו שיכולים לתרום לזה מזמנם יבואו לשם לעבוד, אבל זה רק בהרשמה מראש, רק בקבלת השיעור מראש. ואנחנו נקווה שנעשה שם גם כן משך החגים, ואחר כך לחורף. בקיצור, אני מקווה שאילת באמת הוא יהיה עיר הנופש לישראל, ולא שאנחנו נעשה את זה בטורקיה ואירופאים יבואו לאילת. אנחנו צריכים קודם כל לטפל בעם ישראל, ונקווה שהשם יסדר לנו את זה בצורה כזאת, ואנחנו נוכל לעשות זאת. אז רק תדעו שאנחנו מכינים את עצמנו למבצע הזה, ומי שמסוגל ומי שחושב שהוא יכול לתרום לזה, שיתקשר אלינו. כן, ולחיים טורקיה, שיתקשר, כן, הוא אחראי על זה. כן. חיים טורקיה, כן. אז שיתקשרו עליו, והוא כבר ייקח אתכם לתוך הרשימה, ואז תקבלו אוקיי, לפי... איך שאנחנו מסדרים את המבצע הזה. אבל אני מקווה מאוד
זה גם כן ייתן לנו יציאה גדולה מאוד. אחר כך, עכשיו גם כן, מה שאני מבקש, אם יש לכם שאלות, כמו שעכשיו שאלתי רץ, באיזה צורה אנחנו יוצאים לעם ישראל? קודם מדברים על זה, ואחר כך על זה, ואחר כך על זה. כן, נגיד באיזה סדר, מה אפשר להגיד, מה אי אפשר להגיד, האם אפשר להגיד על הבורא או לא, או על החיבור, האם אפשר להגיד על הקבוצה, האם אפשר להגיד על חומת הקבלה או לא, וכן הלאה. תעשו את רשימת השאלות האלו, אנחנו נדבר על זה, אפילו מחר. יש לנו שיעור ונעשה זאת. בסדר? ובינתיים... בזאת נסיים, תודה ויום טוב. אשרי הנער שהזכי לשמוע בקול רב, בקול רבו. אשרי הנער שהזכי לשמוע בקול רב, בקול רבו. אשרי העם שככה לו, אור הזוהר יורד ערכו. אשרי העם שככה לו, אור הזוהר יורד ערכו. אשרי אתה אחרי הזקן, כנף שכינה יחד תחבקם. אשרי אתה אחרי הזקן, כנף שכינה יחד תחבקם. אשרי העם שככה לו, אור הזוהר יורד ערכו. אשרי העם שככה לו, אור הזוהר יורד ערכו. אשרי בת מלך שזכתה לשלום בית ושלווה. אשרי בת מלך שזכתה לשלום בית ושלווה. אשרי העם שככה לו, אור הזוהר יורד דרכו. אשרי העם שככה לו, אור הזוהר יורד דרכו. בניו אשרי בנותיו, להם רואה ונאמן. אשרי בניו אשרי בנותיו, להם רואה ונאמן. אשרי העם שככה לו, אור הזוהר יורד ערכו. אשרי העם שככה לו, אור הזוהר יורד ערכו.